שלום, אתם שוכבים עכשיו במיטה רכה, נעימה ומלטפת. בואו נירגע. יש לכם אנרגיות טובות. הכל טוב. העולם אוהב אתכם. כדור סגול נוחת עליכם. אט לאט, נוגע לא נוגע. כדור סגול של אנרגיה טובה נוגע לכם בראש, בצוואר, בחזה, בטן תחתונה. שקט, אין לחץ. לפתע טיפות מים מתחילות לטפטף עליכם. נעים. אתם בחורשה נעימה, מלטפת, הרוח על הפנים, בשיער, בקצות האצבעות. תרגישו את השקט, עלים נושרים באיטיות על השביל. או, מה זה פה? מה אני רואה מתקרב? אתם מבחינים בכלב חולה. כלב חולה ומפחיד. כלב כפוף גב ומרייר, עם מבט רשע, עיניים אדומות מגילות קטנות, הזנב מקופל בין הרגליים, סימן למחלה. המבט שלו מבולבל, שיניו חשופות, הוא מתקרב אליכם בצעדים מהירים. כלב דוחה ומפחיד, הוא רץ אליכם ואתם נעולים במקום. אתם עומדים ללא יכולת תנועה. הוא ניגש אליכם, הכלב קורע לכם את הבשר, את הראש, את הצוואר, עיניים, גב תחתון. או, מה זה מאחוריכם? מחשוש המפחידה. אתם עדיין נעולים במקום. מחשוש המפחידה דוקרת אתכם בגב עם מזלג. אבל אתכם זה לא מטריד, כי אתם בדיוק נזכרים במינוס הענק שיש לכם בבנק. אין לכם שום יכולת להחזיר. וזה עוד לפני שב-15 יורד האשראי. מה תעשו? אם לא תטפלו במינוס הזה, תהיו רעבים ללחם. לאט לאט אתם נזכרים, בזמן שהכלב לועס אתכם, בתפסים לרואי חשבון שעוד לא שלחתם, עוד אין לו מייל אפילו, הוא מקבל רק פקסים. אתם צריכים לסרוק, ואז הפקס הכי קרוב אליכם נמצא בחנות הצילום בקצה רמת גן, גבול בני ברק. אתם נזכרים גם בהמון מיילים שעוד לא עניתם עליהם. אתם יודעים, אם לא תענו למיילים, העולם מתפוצץ. הגוף שלכם הופך אט אט לחלש. הילדים שלכם רעבים, בוכים. הם הכי פחות מפותחים מכל הילדים של החברים שלכם. גל של קור עוטף אתכם. אתם כוססים ציפורניים, בוכים ומקיעים. על כפות הרגליים, על הבטן התחתונה, על הגב. אתם אף פעם לא תצליחו בשום דבר. לילה טוב.